המשבר הזה מביא למדיניות של עלייה סלקטיבית. בעלייה המונית, דיברנו על זה שיש אחוז מאוד גדול של יוצאי אסיה ואפריקה, אבל למעשה הביטוי הזה, אסיה ואפריקה, הוא ביטוי שמסתיר. כלומר, זה לא אותו דבר, וברוב עולי העלייה המונית עד 1951, זה יהודי תימן ועיראק, מצפון אפריקה, ששם חיים חצי מיליון יהודים, שזה קהילה מאוד גדולה, בכל יהודי ארצות האסלאם זה מיליון יהודים, חצי מתוכם חיים בשלוש ארצות, טוניסיה, אלג'יריה ומרוקו, הם מהווים רק 6% מהעלייה הגדולה. למה? כי יש שם שלטון צרפתי, זה לא מדינות ערביות עצמאיות כמו תימן, כמו עיראק, כמו סוריה, והשלטון הצרפתי הוא מבטיח את ביטחון היהודים, כי מדינת ישראל מבינה שהאנשים האלה זה לא אנשים שהאדמה בוערת תחת רגליהם ואפשר להשהות את העלייה שלהם, וכי הם עצמם, היה גל של 18-20 אלף עולים שבאו מיד ב-48-49. חלקם הגדול צעירים שבאו לעשות מה? להתגייס. חלק גדול ממה שנקרא גחל, גיוס חוץ לארץ, הרבה היו ממחנות הפליטים באירופה, אבל היו שם כמה אלפי צעירים מרוקאים. יש לנו אחד מאוד מפורסם מתוכם. נתן אלבז, למשל, אבל יש אחד עוד יותר מפורסם מתוכם. יוסף סימנטוב, מכירים? לא. מכירים אותו בתור יורם גאון בקזבלן. ולבק. מי זה הגיבור של קזבלן? שאחד הולך חצי כיתה והכיתה לא זזה, המפקד אמר, אתה ראשון, יא קזה, ויש לו את המפקד שלו בצבא. זה מישהו שבא לצבא, הוא הוכיח את עצמו כגיבור בצבא, אבל ברגע שהוא מגיע לאזרחות, הוא עבריין בלי משפחה. למה הוא בלי משפחה? כי הוא בא לבד, המשפחה שלו לא עלתה איתו. כל הסיפור, תסתכלו עוד פעם על הסרט קזבלן, דרך מה שאתם... ערב סרט, אבל... תסתכלו על זה עוד פעם דרך מה שאני דיון על אסיה אקטיבית, תבינו שמדובר שם בחבר'ה צעירים שאין להם משפחות פה בארץ. למה? כי הם באו בלי המשפחות. אוקיי? והם רואים את הסטריאוטיפ השלישי והחריף על יהודי מרוקו בארץ, כותבים מכתבים בחזרה להורים שלהם, למשפחות שלהם, אל תבואו. שלחתי, נראה לי, זה מה ששלחתי לך, דיאל, את התחתית של המכתב הזה, שאומרים, גם במרוקו העליבו אותי שאני יהודי מלוכלך, ופה מעליבים אותי שאני מרוקאי מלוכלך, אבל ההבדל שבמרוקו פעם בכמה זמן העליבו אותי, ופה כל הזמן מעליבים אותי. בקיצור, וחלק חוזרים למרוקו, ורצון העלייה יורד, ובעצם נפסקת העלייה, וב-1951, אם תרצו, כל אלה שהיו לחוצים על המזוודות לצאת, נפסק את העלייה שלהם. בעיראק עלו כל היהודים, מתימן כבר כמעט ואין יהודים. ממזרח אירופה נשארה עוד קהילה אחת שיש בה יהודים שרוצים לעלות, זה רומניה, אבל עצרו אותם בזמן העלייה מעיראק ועכשיו רוצים לחדש אותם. בכל מקרה אומרים, אוקיי, הבאים בתור, יהודי צפון אפריקה. אם כך, בואו ננשום רגע ונחליט מה אנחנו רוצים. בואו, מה טובתה של הארץ? כן. יש פעילות לעלייה במערב אירופה? יש פעילות לעלייה, אין רצון לעלייה, כמו שהיום אין רצון לעלייה, כלומר... יש אגף שלם של הסוכנות, שבהתחלה הוא נקרא האגף לעולים אנגלוסקסים, ואחרי זה הוא נקרא האגף לעולי ארצות המערב. העולים האלה מקבלים את התנאים הכי טובים, אבל בתנאים של ארץ ישראל, של... אגב, בשנים האלה עדיין יש את מדיניות הצנע, למשל, המצב הכלכלי הוא קשה. מדיניות הצנע, חוץ מזה שאנחנו כולם יודעים להגיד אותה, מה זה אומר צנע? זה. תקופה של העם. זה אומר ש... לא, זה לא אומר שאין כסף למדינה, זה אומר שאין מספיק אוכל, ואם ניתן לשוק החופשי, שכל אחד יקנה לפי כמה כסף שיש לו, יהיו אנשים שיהיה להם, ויהיו אנשים שלא יהיה להם אוכל. ולכן אומרים, לא הכסף קובע כמה אוכל אתה מקבל, אלא תלושים שהמדינה נותנת לך, וגם יש לך המון כסף, אבל אין לך תלוש לבשר, אז אתה לא תקבל בשר. אבל בגלל זה אנשים שהם כסף קנו תלושים. אי אפשר לקרוא, התלושים האלה לא נמכרים, התלושים האלה מחולקים לפי גודל משפחה, לפי... הם קנו
נכון, נכון. הם קנו מאנשים שאמרו, לא יודע, אני בהיריון, אני מקבל את תוספת ביצים, אין לי, המשפחה לנו גדלה, אין לנו מספיק לחם, אני מוכר את התוספת ביצים שלי למשפחה שיש לה כסף, ובתמורה לזה אז אני מקבל את עוד כסף כדי לקנות, נכון, והיה חוץ מזה שוק שחור, כלומר, אני מושבניק, או יש לי זה, אני בא במקום למכור, אני מוכר בשוק השחור, ובעצם הוקם מנגנון שלם כדי לנסות למנוע, אבל הרעיון של צנע אומר בעצם שהמדינה מנסה לראות איך בתנאי מחסור לא יהיה מצב שבו חלק ירעבו. כלומר, לא ייתנו לכוחות השוק ליצור את הפערים. זה הרעיון של הצנע, אוקיי? עדיין יש צנע, היא לאט לאט הולכת וקטנה, לאט לאט פחות ופחות מוצרים הם תחת הצנע. מתי הצנע היה בעיקר? אני אומר, היא מתחילה מיד אחרי מלחמת העצמאות. והיא נפסקת, אני אומר, כל פעם מוצר אחר יוצא מפיקוח, ב-1954 היא מתבטלת לגמרי, אוקיי? אבל הארץ לא אטרקטיבית, זה בקשר לשאלה של נדב אם יש עולים מארצות המערב. אין יותר מדי עולים, מתקבלת מדיניות שאומרת, מעכשיו, אם העולים לא באים מארץ שבה האדמה בוערת תחת רגליהם, כלומר, שלא רודפים אותם ושלא מגבילים את אפשרותם לצאת, אז יש הגבלה, אוקיי? ההגבלה הזאת היא לא תקפה למי שנשאר מתימן, היא לא תקפה ליהודים שנשארו בעיראק, היא לא תקפה ליהודים בפולין וברומניה. למה היא לא תקפה ליהודים בפולין וברומניה? מאירופה. לא בגלל שהם מאירופה. קומוניזם. בגלל שהם ממזרח אירופה, בגלל שהם תחת שלטון קומוניסטי, שאלה, לא יודע מה היה, אבל מתי יחליטו לסגור את העלייה, אוקיי? מתי יבוא להם הקריז, ויגידו, אנחנו סוגרים את העלייה, כמו שהאימא שלהם, ברית המועצות, באופן שיטתי, לא מרשה לאף אחד לצאת מתחומה. אוקיי? עכשיו, נאמרים, אנחנו רוצים, זוכרים את בניין והצלה? בעצם בעלייה המונית מדינת ישראל הכריע בעד ההצלה. כל מי שצריך שיבוא. עכשיו מדינת ישראל זה לא שהיא יורדת וההצלה. היא עדיין בעד הצלה אם מישהו באמת צריך. אבל אם הוא לא נרדף בארצות, במקום מגוריו, מה העיקרון שלנו לעלייה? בניין. כלומר, אנחנו רוצים לראות שהוא יכול לעבוד, יכול לפרנס את עצמו, צעיר מספיק, לא מישהו שיגיע לארץ, כמו שהגיעו המוני עולים עד עכשיו, והם נשארים במעברות, הם לא יוצאים לעבודה, למה? כי הם לא מסוגלים לעבוד, הם מבוגרים מדי או חולים מדי, הם היו חלק מחמולה הגדולה, הסיטואציה הזאת גרמה להם שהם לא מסוגלים לעבוד, אין לנו אפשרות להכיל יותר עולים כאלה. עכשיו, למי זה מכוון? אז שאל נדב, מה עם העולים ממערב אירופה? תיאורטית גם להם, אבל ממערב אירופה, אם מישהו לא מסוגל לעבוד, בדרך כלל הוא לא יעלה לארץ, ולכן זה כמעט לא מגביל את יכולתו. הסיכוי שלו לקבל את תנאי רווחה בארץ שהוא גר בה הרבה יותר גדולים. זה לא רלוונטי ליהודים מארצות ערב, כי הם לא יוגבלו. זה לא רלוונטי ליהודים מארצות קומוניסטיות. בעצם המקום היחידי בעולם, בעצם שני מקומות יחידים בעולם שבהם הכללים האלה מוכלים, זה צפון אפריקה, כי שם היהודים לא נרדפים, וחופש העלייה שלהם לא מוגבל, כי יש שם שלטון צרפתי, ועוד שתי קהילות, הודו ופרס. יותר קטנות, וגם משם המדיניות הזאת ננקטת. אבל זה די ברור שהמסה הגדולה שעומדת למקבלי החלטות כאן, כשמקבלים את ההחלטה הזאת, אלה העולים מצפון אפריקה, כחלק מהרעיון של הבניין, זה שהעולים האלה מתחייבים ללכת להתיישבות חקלאית. יש פה דוגמה, הם חותמים על הצהרה, שאנחנו נלך לכל מקום שישלחו אותנו, זה תצהיר ממשרד העלייה בתוניסיה, או בעברית ובצרפתית, וכל עולה מתחייב. מה התוקף המשפטי של הדבר הזה, זה שאלה, אבל זה חלק מהסיפור. עד עכשיו עולים לא היו בעצם מחויבים לדברים האלה. זה הטקסט המקורי של החלטת הסוכנות, שאחרי זה מאושרת על ידי הממשלה, בשורת הארצות בהן אפשרית בחירת המועמדים לעלייה, ויש כאן רשימת ארצות, הם התלבטו, בהתחלה היה גם ארצות הברית, ואז לוי אשכול אמר, די, כמה בודדים שרוצים להיות מארצות הברית, נקשה עליהם עוד, הוריד את ארצות הברית מהרשימה.
אבל כן, זה כן, זה כללי, זה לא מנוסח על ידי צפון אפריקה, ארצות אירופה המרכזית והמערבית. הכללים הם 80% צריכים להיות צעירים, חלוצים, צריכים להתחייב בכתב לעבודה חקלאית. הבריאות שלהם לא תיבדק על ידי זה שהדוד שלי אמר שאני בסדר. צריך אישור רופא, אבל לא רופא משם. למה? כי הרופא משם, אנחנו לא סומכים עליו. באמת, הרופאים המרוקאים, מה הם מבינים? ואולי בכלל, מי שמבין, הוא רוצה שכל העניים והעשירים והחולים, העניים והחולים, ילכו לארץ. אז יש לנו פה עניין להביא רופא מארץ, ורק הוא מאשר אם המועמד לעלייה בריא או לא. ולא יהיה יותר מ-20% של עולים שהם בעצם לא יצרנים, שיכולים להסתפח למשפחות יצרניות. אוקיי, זה הטקסט של הסוכנות, שאחרי זה מאומץ על ידי המוסד לתאום, שהוא גוף שמתאם בין הממשלה לסוכנות, בעצם מתקבל כ, אם תרצו, החלטת ממשלה. ובעצם ברגע הזה מדיניות העלייה המונית נפסקת. למה זה קורה? במידה רבה הסברנו למה שינו את המדיניות, נכון? מדינת ישראל, זהו, נגמר לה. השיטפון שהיה במשך 3 שנים, נראה לי שתיארתי את זה בסמסטר שעבר, היה אמבטיה מלאה שמישהו החליט לפתוח את הברז בשיא הכוח. ומהבחינה הזאת, מדינת ישראל אומרת, אם אף אחד האדמה לא בוערת תחת רגליו, אנחנו רוצים מרווח נשימה. היו טענות שאמרו שבעצם מה שקורה, וזה עלה בדיונים בסוכנות, זה עלה בעקבות הגעתה של אונייה אחת מלוב. מי אמר לי שרוצה לכתוב על העלייה מלוב? לא פה. הגעה של אונייה אחת מלוב, שמתארים בהנהלת הסוכנות שכדי, יש שם 800 עולים, וכדי להוריד את העולים, היו צריכים להשיג 200 אלונקות. כלומר, 200 מתוך ה-800 לא מסוגלים ללכת בעצמם. מי שיצא לו להיות בשדה תעופה, נכון? כל הכיסאות גלגלים. אז תחשבו, טיסה, שרבע מהטיסה זה כיסאות גלגלים. עכשיו, זה לא אנשים שאולי צריכים כיסאות גלגלים כל הזמן, אבל בשביל ללכת, הם צריכים, בשביל לרדת מהאונייה, הם צריכים אלונקה. והם שמעו שבטריפולי נשארו עשירי הקהילה. והאונייה הזאת נמצאת שם בדיונים, ואומרים, אי אפשר לעשות דבר כזה שבו קהילות נשארות במקומם ושולחות את החולים שלהם לארץ. שוב, זה היה נכון בכמה תפוצות, אבל זה מאוד הודגש בהקשר של העלייה מלוב. כל השינוי מדיניות שהיה, שדיברנו עליו בשיעורים הקודמים, גם הרצון לעבור לעלייה המונית וגם הרצון לאוריינטציה מזרחית, כלומר לקלוט את יהודי ארצות האסלאם, בסופו של דבר מביאים לקריסה, לשינוי תרבותי. אם תרצו, אלה שהתנגדו לשינויים האלה אומרים, הנה, תראו מה קורה, ולכן מדינת ישראל מחליטה לשנות את המדיניות, ויש איזו טענה שאומרת כמה אנשים, אני לא מקבל את הטענה הזאת, אבל חשוב להביא אותה, היא טענה שמופיעה בספר של דבורה כהן, עולים בסערה, היא אומרת, זה שינויים פרסונליים, אנשים שהיו פחות חשובים, עברו יותר לקדמת הבמה, היא מציינת 2 אנשים במיוחד, הם לא שרים בממשלה, אחד הוא מנהל מחלקת הקליטה, מנהל זה כמו מנכ״ל שהופך להיות ראש מחלקת הקליטה, כלומר שר בסוכנות, והשני מנכ״ל משרד הבריאות שהיה קצין רפואה ראשי, שניהם כידוע לכם בתי חולים, יוסף טל ושיבה, אבל שניהם כל אחד מסיבותיו, אם זה מסיבות של קליטה, אם זה מסיבות של בריאות, מאוד מאוד דוחפים שהעלייה תפסיק להיות עלייה המונית. ודבורה כהן טוענת שהיה להם הרבה מאוד השפעה על בן גוריון, שלא כל כך התלהב באותה תקופה, למרות שבמשך שנים הוא זה שדחף לעלייה המונית. אני טוען שבן גוריון אף פעם לא התלהב מרעיון ההצלה, וכשבן גוריון תמך בעלייה המונית, הוא תמך בה בגלל שהוא ראה בעלייה המונית אמצעי לבניין ולא להצלה. כלומר, העלייה המונית תיצור את המסה הדמוגרפית שתגרום לזה שיהיה פה רוב יהודי שאי אפשר יהיה לערער עליו,
זה סיכון, אבל בגלל שאין כרגע סכנה למלחמה וכולי, אפשר לקחת את הסיכון הזה. אני יודע את זה כי מאוחר יותר בן גוריון ב-1955, כשעוד פעם הדברים האלה עולים, הוא אומר, תשמעו, אני לא מוכן ב-1955 לעלות 100,000 יהודי מרוקו, אני לא מוכן לקחת את הסיכון, כי אולי עוד מעט תהיה מלחמה עם מצרים, ואנחנו לא נעמוד בזה. ומה שדי בולט, שמה שמטריד אותו זה הבניין, רק הוא ראה קדימה, ובעיני רוחו, עלייה המונית, מיד אחרי קום המדינה, תרמה לבניין יותר מאשר הזיקה. פחות שהיה מאוד חכם, כלומר, כולם רואים את המעברות, והוא מה רואה? הוא רואה 20 שנה קדימה, איך כל התינוקות האלה שמסתובבים בבוץ במעברות, הם חיילים ועובדים, והם, כן? מה שרוב האנשים, כשהם רואים אנשים במעברות, הם לא רואים את זה. ומהבחינה הזאת הוא כן ראה את זה, אבל בשלב מסוים הוא מחליט לרדת מהעלייה ההמונית. אז למה? כאילו מה קרה ב-51 שזה יפסיד? זהו, עד כאן. כאילו יש מסה דמוגרפית, יש הרוב... אני אומר, אחד הדברים שבאמת מי שהיה לו דחוף לעלות כבר בא. אוקיי? יש... כן, אבל פה אתה חוזר להצלה, אתה אומר, מי שהיה לו דחוף. נכון, נכון, אבל... תראו, זה שהוא בעד בניין ולא בעד הצלה, עד גבול מסוים. כלומר, אם זה לא בריטים שיודע שהורגים את היהודים, שהנאצים הורגים את היהודים ולא נותנים להם להיכנס. זה לא עד כדי כך. אבל אם זה לא ברור שהורגים אותם, ויש אולי חשש שיהרגו אותם, מה שחשוב לי זה את בניין הארץ ולא הצלת היהודים. אוקיי? אז אמרנו, העלייה הסלקטיבית היא נותנת מרווח נשימה למערכת, גם... למערכת הקליטה, גם למערכת הבריאות שקורסת. אתם יודעים שהעלייה ההמונית יצרה פה מחלות שלא היו קודם. שחפת כמעט לא הייתה, גדלה בעשרות מונים. תמותת תינוקות שהייתה מאוד מאוד נמוכה ביישוב, הייתה 29 לאלף, אז מדדו את זה במספרים. היום, סתם שתדעו את המספרים, היום אומרים שהבדואים בארץ יש להם תמותת תינוקות של 17 לאלף, וזה נורא גבוה, כי בשאר האוכלוסייה זה משהו כמו 6 לאלף, או פחות אפילו. אבל אז היישוב היהודי ב-1948 היה נחשב יישוב מאוד בריא, כי היה בו תמותת תינוקות של 29 לאלף, ואחרי העלייה המותנית, התמותת תינוקות גדלה ל-68 לאלף. עכשיו, זה המון, יותר מפי שתיים, יותר מזה, תמותת תינוקות הייתה הרבה יותר נפוצה אצל העולים מאשר אצל הוותיקים. כלומר, בעצם אצל העולים היא הייתה הרבה יותר גבוהה מ-68 לאלף. אוקיי, ה-68 הוא פשוט הממוצע הארצי. מה? שפה גם נכנס לסיפור שדיברנו בשיעור הקודם, של אותם ילדים מהעולים שנעלמו ואולי הם עברו למשפחות אשכנזיות ונרשמו כנפטרים. יש פה נתון שהוא בעייתי בספירה. אני לא חושב שהסיפור של היעלמותם של ילדי תימן הוא... אני חושב שדיברנו על זה, לא מדובר פה על אלפי ילדים, כנראה, אבל... מוקש, אני לא רוצה... לא מדובר פה על אלפי ילדים, ככל הנראה, שמשנים את הדמוגרפיה, אוקיי? בכל מקרה, יש פה מערכת בריאות קורסת. אגב, שיבא, שכל הזמן בא ואומר לבן גוריון, צריך לעצור את העלייה בגלל מערכת הבריאות, אומר... זה שהעולים החדשים מעלים את בתי החולים, זה בא על חשבון פצועי מלחמת השחרור. אוקיי, זה נתון מנצח, מאוד קשה להתווכח עם נתון, עם טיעון כזה. אני הייתי קצין רפואה ראשי, אני דאגתי לחיילים, אני הקמתי את בית החולים הצבאי תל ליטווינסקי, שעכשיו נקרא על שמו, שם הקמנו ביתנים לשיקום חיילים פצועים ונכים, ועכשיו אין לנו יכולת להתמודד עם זה, כי... כל העולים החדשים ממלאים את כל המקומות. גם בגלל שהרפואה לא הייתה כל כך מפותחת. יחסית, היישוב היהודי שלפני קום המדינה היה צעיר ובריא. ולכן המערכת הרפואית שלו לא התאימה לאוכלוסייה נורמלית. אוקיי? זה היה יישוב שלא נבנה בצורה נורמלית, לא היה בו... את פריסת הגילאים הנורמלית. כמעט ולא היו בו זקנים. כי כל מי שעלה בתקופת המנדט, היו אנשים צעירים שיכלו לעבוד. אז היו אנשים שעלו לפני כן ונהיו זקנים, אבל אחוז הזקנים כחברה היה נמוך יותר. ולעומת זאת, אחוז אנשים בגיל העבודה והבריאים והצעירים היה מאוד גבוה. זאת אומרת, הייתה חברה בריאה, ובאמת המערכת הזאת נאלצה להתמודד עם אתגרים. היא הייתה בעצם בנויה לחצי מהאוכלוסייה. כבר ככה.
ואם תוסיפי שהחצי שאלה שמגיעים, גם אם הם מגיעים ממחנות העקורים באירופה, ניצולי השואה, הם יחסית מאוד חולים, ואם הם מגיעים מתימן, הם מאוד חולים, כי המסע היה קשה והתנאים במחנה היו קשים, ואם הם מגיעים מצפון אפריקה, הם חולים, כי במקומות מסוימים בצפון אפריקה תנאי היגיינה מאוד נמוכים, אז יחסית יש פה עומס על מערכת הבריאות. וגם במעברות, בדיוק. בדיוק, וגם תנאי הקליטה גורמים לזה שעומס המחלות יגדל, לכן מערכת הבריאות נמצאת במצב של קריסה. עכשיו, אמרנו, המדיניות הזאת רוצה להפנות ליישובים חקלאיים, כלומר ליצור בניין, ולא אומרים את זה תמיד על השולחן, אבל זה יוצא הרבה פעמים בדיונים, הסיפור של המניע התרבותי. כלומר, המדינה הזאת מקבלת צביון שאנחנו, הוותיקים, האשכנזים, לא ממש רוצים. אם נחליט לשלוט על העלייה, נוכל לעשות משהו שזה יקבל צביון שאנחנו רוצים. איך אני יודע את זה? מביא לכם פה ציטוט של ראש מחלקת עליית הנוער. אמרנו שעלייה סלקטיבית נותנת דגש גדול לעליית הנוער. והוא אומר, תשמעו, זה לא רק שאני מביא חבר'ה צעירים שיכולים לעבוד. זה גם אם אנחנו נעלה תחילה את החלק הצעיר, נוכל לטפל בו, ללמד אותו, והוא יהיה לנו לעזר בקבלת המשפחות. אומרים, זה האיש הזה, משה קול, היה משך 15 שנה ראש מחלקת עליית הנוער, היה אחרי זה שר בממשלת ישראל, עד 1977 הוא היה שר התיירות. הוא אומר, אם לא נביא קודם את הצעירים, נביא משפחות, כמו שהבאנו מתימן ומעיראק, אנו עלולים לטבוע בים של לבנטיניות, והארץ תהפך ללבנט. מה זה לבנט? לבנט, מדרך. באופן עקרוני, בדיוק. לבנט זה המקום שממנו השמש עולה, בצרפתית זה נחשב לסוריה ולבנון, אבל זה בא להגיד באמת תרבות המזרח והמזרחיות. והוא אומר, אם אנחנו, הוא אומר, בסוף כל המזרחים יבואו, אבל אם נביא קודם את הצעירים, אנחנו נחנך אותם. אנחנו נעשה להם טרנספורמציה תרבותית. ואז כשבסוף ההורים שלהם יבואו, כי בסוף גם ההורים שלהם יבואו, מי שיקלוט אותם זה הילדים שלהם שכבר עברו את השינוי. אם אנחנו נביא אותם כמו שהם במשפחות, כמו שהם מביאים מתימן ומעיראק, אנחנו נטבע בים של לבנטיניות. הדיונים מתרחשים כשכולם מדברים על זה שבעצם המועמדים לעלייה הם מצפון אפריקה, ומדי פעם כל מיני התבטאויות זה גם נאמר במפורש. אוקיי? אומר יוסף טל באחת ההזדמנויות, למה החלטנו לעבור לעלייה סלקטיבית בגלל אחרוני העלייה המרוקאית והטריפוליטאית, ואומר מי שיהיה בשלב מאוחר יותר ראש מחלקת העלייה, שלמה זלמן שרגאי, קיבלנו, הוא ביקש הקלה, הוא ביקש שעד אז קבעו שאיך מוגדר זקן שלא יכול לעלות, עד איזה גיל? ראיתם את זה? 35. אוקיי, מעל גיל 35 זה זקן. מי שזה רלוונטי לו. רגע, תחשבו שבאמת מדובר באנשים חסרי מקצוע, כלומר שמה שהם יכולים לעשות זה עבודת כפיים. במצב בריאות לא כמו של היום, אלא 60 שנה אחורה, אנשים מעל גיל 35 נחשבו כפחות מסוגלים לעבודת כפיים. עכשיו לאט לאט שינו את זה, אלו ל-40 ואחרי זה ל-45. שלמה זלמן שרגאי מבקש שיעלו בצפון אפריקה את הגיל 45. בא אליו ראש הנהלת הסוכנות ואומר לו, למה אתה מבקש רק על צפון אפריקה? זה ממש לא בסדר. מה אם עולים במקומות אחרים? למה שם אתה לא מבקש? אז הוא אומר, במקומות אחרים? במקומות אחרים אנחנו לא מקפידים בכלל. במקומות אחרים אנחנו לא... אנחנו מיישמים את כללי הסלקציה רק בצפון אפריקה. רק לגבי עלייה מצפון אפריקה. שם הבעיה קיימת. רוב העלייה באה במקום זה. לא חשבנו באותה שעה שיש בעיה לגבי בלגיה או אנגליה. כל הצמצומים וההגבלות היו לגבי צפון אפריקה, מפני שלגבי יהודים מארץ אחרת לא הקפידו. אז גם אם הכללים נוסחו באופן פורמלי ככללים שלא מוגבלים למדינה אחת, היה די ברור שהם יושמו בעיקר לתפוצה אחת. זה משפיע על העלייה באופן די דרמטי. עכשיו שוב, העלייה יורדת לא רק בגלל מדיניות הסלקציה. כן, העלייה ההמונית הייתה מספרים מאוד משמעותיים. 150 אלף בשנה ב-1951, 1952, 24 אלף עולים בשנה, 1953, 10,000 עולים בשנה. עכשיו, זה קורה לא רק בגלל העלייה הסלקטיבית, כי לא ציפו שיבואו מאות אלפים מצפון אפריקה. זה קורה כי מרומניה אין יותר עלייה, אבל גם בצפון אפריקה שבנו על 30 אלף
חלק גדול לא נרשמים, ומתוך אלה שנרשמים, שני שליש נפסלים. אוקיי. עכשיו, מה קורה בהמשך? אני אמרתי, ההחלטה הזאת, מדיניות העלייה הסלקטיבית, מתקבלת ב-1951. ב-1954 מתחילה תקופה שנייה, אני קורא לה מהאונייה אל הכפר. מה משתנה? עד 1954, מדינת ישראל לא רוצה את הצפון אפריקאים, והצפון אפריקאים לא כל כך רוצים את מדינת ישראל גם. המצב הכלכלי בארץ על הפנים, המצב הכלכלי של רוב היהודים בצפון אפריקה די בסדר. יש שם אפילו איזה בום כלכלי, כי האמריקאים מפתחים בסיסים, כי מרוקו נמצאת על חוף הים, האוקיינוס האטלנטי, וזה, הם משקיעים שם בלהקים בסיסים, ונותנים הרבה מאוד עבודה ליהודים, והמצב הכלכלי משתפר, והיהודים המרוקאים שומעים שבארץ המצב הכלכלי לא טוב, והם לא מתלהבים לבוא לארץ. היו כמה שרצו, והזכרנו שנפסלו, אבל אין התגברות עלייה, והם גם מניחים שהמצב הביטחוני שלהם טוב. למה המצב הביטחוני שלהם טוב? כי הצרפתים שם, והם לא מתכוונים ללכת. והם אפילו עשו כמה פעמים נו-נו-נו למרוקאים שביקשו עצמאות, ויותר מזה, בראש המרוקאים שביקשו עצמאות היה מישהו שהוא לא היה לוחם מחתרת, הוא היה סמל לעצמאות מרוקאית, קראו לו הסולטן. כן, היה השליט המקומי, קיבל סמכויות מסוימות מהצרפתים, פתאום הוא לא הבין שהוא צריך להיות שליט בובה, והוא החליט לתמוך בה בדרישות של המרוקאים לעצמאות. מה עשו הצרפתים? לקחו אותו ואת משפחתו, שלחו אותו למדגסקר. מינו במקום זה את הדוד של אבא שלו, מינו כמה הבן אדם היה זקן, ש... זה הרי כולם יודעים פה זה מדגסקר, אה? מינו את הדוד של... מינו איזה קרוב משפחה שלו מאוד זקן, שכמובן יעשה כל מה שהצרפתים יגידו לו, והנה, תראו, אין סיכוי שהמרוקאים יקבלו עצמאות, הם רק הרימו את הראש, הצרפתים הורידו להם אותו. אבל זה לא מחזיק מעמד הרבה זמן. ב-1954, במקום אחר בעולם, מקום שאנחנו נכיר אותו יותר מאוחר בשם וייטנאם, אז הוא מוכר בשם הודו-סין הצרפתית, יש גם כן מאבק אנטי-קולוניאלי. ומוקמת מחתרת קומוניסטית, לימים אנחנו נכיר אותה בשם הווייטקונג, והם הצליחו לכבוש עיר מהצרפתים. הצבא הצרפתי שם המון כוח באיזשהו מקום, ופשוט נפלו כולם בשבי. והשמועה על זה שהאימפריה הצרפתית הובסה בידי המלוכסני עיניים הצהובים, גורמת לזה שבכל מקום באימפריה הזאת, מקומיים מרגישים שלא לעולם חוסן, היא לא תחזיק מעמד הרבה זמן, צריכים להרים ראש, ובאלג'יריה ובמרוקו ובתוניסיה, ויש הפגנות ושביתות, ובאחד האירועים האלה, באוגוסט 1954, יש שביתת מסחר. המוסלמים, הלאומים המרוקאים, כחלק מאקט המחאה, סוגרים את כל החנויות. מה עושים היהודים? פותחים? מה? יכולים לפתוח ולהרוויח, יכולים לסגור ולחטוף מהצרפתים, הם יכולים לפתוח ולחטוף מהערבים. בקיצור, כנראה שהיה בעיר הזאת, פטיז'ה, חנות של יהודי, ועל החנות הזאת הדביקו את התמונה של הסולטן, ואז בא קצין צרפתי וביקש שיורידו את התמונה, והתחילו לקרוא את התמונה, ואז המרוקאים מתעצבנים על היהודים שקוראים את התמונה של הסולטן, מתחילה שם התפרעות, אין שם כמעט צבא צרפתי, ונרצחים שמונה יהודים. עכשיו, יחסית, לא יודע, זה לא שמונה יהודים, יאללה, מה קרה? יש 250 אלף יהודים, אבל מבחינת יהדות מרוקו, זה אש בשדה קוצים, זה נקודת מפנה. לא סתם שמועה שזה נקודת מפנה, יש אינדיקציה מאוד טובה שזה נקודת מפנה. מה האינדיקציה? התור ליד משרד העלייה בקזבלנקה. אוקיי? נוצר תור ענק של אנשים שנרשמים לעלייה.
והוא כל הזמן הולך ומתגבר. ואז פתאום מגיעים מלא מלא דיווחים, גם מתוניסיה, אבל מתוניסיה לאט לאט זה נרגע, וגם ממרוקו מלא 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 דיווחים על זה שהמצב מחמיר, והיהודים מבינים את זה, וכל... אמרתי שאחרי הפוגרום יש תור גדול, במקום 100 עולים לחודש יש 400 עולים לחודש, בחודש הבא יש 1,500 ובחודש אחרי זה יש 2,000. אוקיי? הגידול הוא מאוד מאוד מהיר. עכשיו תגידו, אוקיי, ישראל הבינה שמרוקו זה כמו עיראק, ומצב היהודים שם לא בטוח, ועכשיו היא תבטל את מדיניות הסלקציה. אז זהו שלא. למה? לא, כי בעצם עד עכשיו עשו מדיניות סלקטיבית כדי להביא כוחות צעירים שיבואו, ולא בא אף אחד, לא באו לא הזקנים והחולים, אבל גם לא הצעירים, אף אחד לא בא. עכשיו יש רצון לעלייה, אומרים, תשמעו, זה לא עיראק, למה זה לא עיראק? כי הצרפתים עוד שם. מביאים את שגריר ישראל בצרפת, שואלים אותו, כמה זמן להערכתך ייקח עד שהצרפתים יעזבו את צפון אפריקה? אז הוא אומר, תשמעו, את טוניסיה ומרוקו לפחות 10 שנים, ואלג'יריה בכלל, זה חלק מצרפת, בכלל הם לא יעזבו אף פעם. נגיד לכם סוד, תוך שנה וחצי הם עזבו את טוניסיה ומרוקו, ותוך 8 שנים את אלג'יריה. אבל הוא השגריר של ישראל בצרפת, הוא הכי מבין במה קורה שם. אז אומרים, טוב, אז אין, המצב הוא לא כזה נורא, הצרפתים עוד שם. אומרים, זה ההזדמנות שלנו לעשות מה? עכשיו, זה נכון שנרשמים הרבה בחודש, עכשיו נביא באמת רק את הבריאים, עכשיו בסוף אולי נביא את כולם, אבל עכשיו אנחנו יכולים להביא לאט לאט, ולהקים שם תנועות נוער יהודיות, וליצור חינוך ציוני, ובעצם, אם, לא צריכים, המצב לא כזה נורא שצריך להביא את כולם מיד, בואו נמשיך במדיניות העלייה הסלקטיבית, נביא את הבריאים, כן, נפתח טיפת השערים באופן יותר רחב, אבל אנחנו לא צריכים לבטל את החוקים של הגבלת העלייה. ויש לכם פה תיאור, באותם זמן אמרנו, היהודי צפון אפריקה מתחייבים ללכת, חלק מההחלטות העלייה הסלקטיבית, מתחייבים ללכת להתיישבות. עכשיו, שומעים שיש עלייה גדולה מצפון אפריקה, תנועות ההתיישבות מגיעות ישר לצפון אפריקה, כדי לעשות מה? הכשרה. לא הכשרה, כדי לקחת אליהם את המועמדים. כלומר, אם הם יגיעו לארץ, עכשיו נתחיל לריב בנמל חיפה, תנועת המושבים של מפאי, אני רוצה את זה, אני רוצה... לא. בואו נלך לשם, נארגן אותם שם, אם תרצו נחטוף אותם כבר למפלגה שלנו, כי הרי תנועות ההתיישבות הן תנועות פוליטיות. יש את המושבים של העובד הציוני, ויש את תנועת המושבים של מפאי, ויש את איגוד המושבים של הפועל המזרחי. נשלח לשם, נארגן אותם שם, הם כבר יהיו שייכים למפלגה שלנו, עוד לפני שהם באו. ולכן, עכשיו, יהודה גרינקר, איש נהלל, נשלח על ידי תנועת המושבים, מדובר ביחסית אדם מבוגר, הוא בן 60, הוא עוד היה עם טרומפלדור בתל חי. והוא כתב יומן מאוד מאוד מפורט על מה שקרה שם, שיצא כספר, שנקרא עליית יהודי האטלס. הוא מאוד מאוד מוערך, למרות שהוא כאילו נציג התנועה הלא דתית, הוא מאוד מאוד מוערך בקרב האנשים, והוא מתאר, והנה התיאור שלו. המתיחות הפוליטית במרוקו, חבלות, ארגוני טרור והשחרור יצרו בהלה בקרב הקהילה היהודית. הוא נקודת מבט מעניינת. אנו שהיינו עדי ראייה למלחמת השחרור בארץ, ולפאניקה שאחזה בערבים. כלומר, בדרך כלל כשאומרים מלחמת השחרור, אומרים כמה לנו היה קשה וזה. הוא אומר, תשמעו, מי שהיה להם קשה פה בארץ במלחמת השחרור זה הערבים. והיה להם פאניקה, ואנחנו מבינים את אחינו בגולה שרוצים לברוח. כמו שמהארץ הערבים ברחו. אין יום שעובר לא התפוצצות בבניין זה או אחר, ללא שריפת בית מסחר, פגיעה בנפש אדם, הבעלה והתהייה, זה במקום. זה בסדר גמור, אבל ניצלנו את ההזדמנות. התחלנו ברישום לעלייה. קשה לתאר את פחדם של המועמדים מפני פסילתם לעלייה. כלומר, זה לא שאוקיי, מצב קשה, כל מי שרוצה לעלות שיעלה. פוסלים אנשים לעלייה. הם מצטופפים בחוץ, מחכים לתורם ולגזר דינם כבני מרון ביום ראש השנה, מי לשבט ומי לחסד. עכשיו, אז מהבחינה הזאת, מדיניות העלייה הסלקטיבית לא נפסקת. אבל בנוסף לזה שבודקים כל אחד אם הוא בריא מספיק, ואם הוא קשיר לעבודה והוא צריך להתחייב לעבודה,
נוספה, או אם תרצו, עוד מחסום, עוד גדר מוקמת בפני העולים. מה קרה עם עולי העלייה המונית? איפה קלטו אותם? מעברות. למה מעברות? כי לא היה איפה. כי לא היה איפה. איפה היו המעברות? או בדרום. אז זהו, שלא. לא, ליד הערים. נכון, למה ליד הערים? כי אין תשתיות. בדיוק, כי מה זה מעברה? מעברה אין תשתית. כן? מחבים ברזייה ומקימים צריפי פח. לא צריך יסודות. אבל מה כן צריך לתת לאנשים האלה? תעסוקה. תעסוקה. ואיפה יהיה להם תעסוקה? בעירים. אם נקים פה מעברה ליד פתח תקווה, וכל הגברים ילכו לעבוד בפרדסים של פתח תקווה שעוד היו, ואנשים ילכו להיות מנקים בבתים של תושבי פתח תקווה הוותיקים, ועיריית פתח תקווה תהיה אחראית לתת להם חינוך. מה? בסדר, אבל ככה אפשר יהיה לגרום ליישוב הוותיק לקלוט את העולים החדשים. ולכן 78% מהמעברות הן נמצאות ליד יישובים קיימים. כי להקים מעברה במקום שאין שום דבר, זה בעיה מאוד קשה. אוקיי? אבל התוכנית של יישוב הארץ לא נעלמה. לא סתם אמרתם בפריפריה, בצפון ובדרום. התוכנית הזאת שרוצים לפזר את האוכלוסייה למקומות שלא מיושבים על ידי יהודים, הייתה קיימת. למה לא עושים את זה עם העולים החדשים? יש כאלה שלא הסכימו ללכת, לא? זה נכון, מקימים המון יישובים. לא כתבתי את זה, אוקיי? מקימים המון יישובים באותה תקופה. מקימים, אחרי קום המדינה, למעלה מ-300 יישובים בשלוש שנים. אוקיי? שזה קצב אדיר, הרבה יותר מהיר ממה שהקימו מראשית הציונות ועד קום המדינה. ומנסים לשכנע את התושבים של המעברות ללכת ליישובים האלה. וחלקם הולכים לאלקוש. אתם יודעים מה זה אלקוש? כביש הצפון. תנאים מזווים ומעדיפים ללכת למעברת חיריה מאשר להישאר באלקוש. ולכן בעצם מה שקורה, שבגלל שהביאו את העולים מהר, הרי לא הביאו את העולים ישר לאלקוש. למה לא הביאו את העולים ישר לאלקוש? כי כשהביאו את העולים, אלקוש עוד לא הייתה מוכנה. הביאו אותם למעברת חיריה. עכשיו אתה שכנעת אותם ללכת לאלקוש, הם מיד חוזרים, כי הם רואים שזה מזוויע. ובמושבים האלה יש אלפי בתים ריקים. כלומר, יש בתים, אבל הם ריקים, כי אנשים ברחו חזרה למעברות במרכז מאשר לחיות בפריפריה. אומרים, עכשיו אנחנו נמציא פטנט חדש. איך נקרא הפטנט? שיכון. לא. לא רוצים שיכון, רוצים מעברה, זה סלח שבתי. אנחנו לא נשלח עולים למעברות. נשלח אותם ישר מהאונייה לכפר. אוקיי? וזה יתרון או חיסרון? תלוי למי. אגב, יש איזה שני יתרונות. האחד, הם גם לא מגיעים לדיור ארעי. הם מגיעים בדרך כלל לדיור קבוע. לא, מאוחר יותר, בדרך כלל הם מגיעים לדיור קבוע, זה משמעותי למדיניות העלייה. מה החיסרון? אם זה יישובים חקלאיים, יש להם עבודה בחקלאות. אבל זה נכון שמאוחר יותר, נגיד, מקימים מרכזים עירוניים. מה החיסרון? אמרנו, מביאים אותם רק לדיור קבוע. מה זה אומר? זהו, הם רוצים שם. שאם אין דיור קבוע מוכן, לא מעלים. נכון? שיהודים ישבו בתימן, אף אחד לא חיכה שיהיו בתים מוכנים, לכן הם הגיעו למעברות. שיהודים ישבו בעיראק, 120 אלף יהודים, אף אחד לא אמר, טוב, אין לנו בתים, אל תבואו. כי יהרגו אותם. עכשיו זה לא הורגים אותם עדיין. עדיין מרוקו לא עצמאית. אז אפשר לחבר בין קצב העלייה לקצב הקליטה. פעם בן גוריון אמר, אין קשר בין, אנחנו לא נתאים את קצב העלייה לקצב הקליטה. אנחנו נתאים את קצב הקליטה לקצב העלייה. כלומר, זה העלייה, עכשיו תסתדרו. איך תסתדרו? תקימו מעברות, תקימו פחונים, תקימו אוהלים. זה התאמת קצב הקליטה לקצב העלייה. עכשיו התהפכו היוצרות, לראשונה מאז קום המדינה, מדינת ישראל מחליטה להתאים את קצב העלייה ליכולת הקליטה. מזכיר למישהו משהו? סמסטר א'? עלייה לפי יכולת הקליטה. מה? עלייה לפי יכולת הקליטה. מי אמר?
הבריטים. הבריטים, נכון? זה העיקרון של הבריטים. העיקרון של הבריטים הוא שיש יכולת קליטה כלכלית לארץ, והעלייה היא בהתאם ליכולת הזאת. עכשיו, זה נכון שזה לא בריטים, ואנחנו רוצים שיבואו יהודים, אין לנו פה משהו שאנחנו לא רוצים שיהיה פה רוב יהודי, אבל לראשונה מאז קום המדינה, ב-1954, מדינת ישראל אומרת, זה מה שאפשר לקבל כל חודש, כי אנחנו לא רוצים לפרוץ עוד פעם למעברות ולדיור ארעי, ומעבר לממדים האלה, אנחנו לא מעלים. אוקיי? ומהבחינה הזאת, בגלל שיש רצון לשמור על המדיניות של מעוני על הכפר, לא להביא אנשים למעברות במרכז הארץ, גם יהודים שעברו את כל המבחנים של הסלקציה, הם בריאים, הם צעירים, הם יכולים לעבוד, הם חלקו על כל ההתחדבויות, אושרו לעלייה, לא עולים. למה? כי עדיין לא הגיע התור שלהם, יהיה מקום, כלומר בונים כל הזמן. אבל אם תרצו, קצב הרישום במשרד העלייה בקזבלנקה הוא 6,000 לחודש. קצב הבתים החדשים בארץ הוא 2,000 לחודש. מה זה אומר? שכל חודש 4,000 לא עולים. כלומר, בחודש הבא, זה לא שמתוך 4,000 של החודש הקודם, יעלו רק 2,000. עכשיו, תחשבו שככל שעובר הזמן, התור הוא גדל, אוקיי? אני מביא פה עוד פעם את הטיעון הזה בציטוטים. אומר אותו יוספטל שכבר פגשנו קודם, אנו יכולים להצליח רק אם נקבע קצב כזה של העלייה שמאפשר לנו הבאת אנשים מצפון אפריקה למקומות שבהם הם צריכים לגור ולעבוד, כי בהתחלה גם יש להם מקומות עבודה שם, בלי מחנות. זאת אומרת, לא לעשות מה שעשינו בשנים עברו, מיון בשער העלייה, לא, להביא אותם ממקום היציאה למקום הקבע. באותו רגע שהאיש נכנס לשער העלייה, מה זה שער העלייה? מעבר של המעברה. זה לא שם של המעברה, זה מחנה המעבר הראשון, זה האליס איילנד. מי שהיה אי פעם בפסל החירות, תמיד לפני פסל החירות בארצות הברית, מקבלים סיור למחנה המעבר הראשון שבו הגיעו כל העולים, שם בודקים רפואית זה. זה היה מחנה גדול, מחנה בריטי גדול ליד חיפה, ובו כל עולים הגיעו, והוא היה מחנה עולים. זה לא מעברה, יש הבדל בין מחנה למעברה. וכולם מגיעים לשם, ומי שחולה נשאר שם כמה שבועות עד שהוא מבריא, ואנשים שם לא מתפרנסים, אז הם אומר, באותו רגע שהאיש נכנס לשער העלייה, הוא מתחיל לקבל אוכל מיד הציבורית, הרי אנשים לא מתפרנסים, אז הם מקבלים ארוחה מהמחנה. אז הוא אומר, תשמעו, אתם יודעים מה, אני לא רוצה לצאת מפה, אם אתם לא נותנים לי דירה בדיזנגובה, פינת ארלוזורובה. כן, בדיחה משנות ה-70, אבל כאילו העולה יכול לקבוע. ולכן, והוא קובע מה הוא שעליו לעשות בארץ ולא אנחנו. הוא קובע שלמקום הזה הוא רוצה ללכת, למקום שני אינו רוצה ללכת. לכן, אם אנחנו לא מכניסים אותו לשער העלייה, אלא ישר שולחים אותו לאלקוש, או לשרשרת, או למושב, מושבים בחבל אחיש או בנגב, אנחנו שולטים עליו. ואומר יוספטל, כדי להעביר אנשים ישר ממקום היציאה למקום עבודה, צריך לקבוע את קצב הטכניקה של העלייה והקליטה ביחד. ולכן אנחנו לא רק קובעים את קצב הקליטה, אלא גם את קצב העלייה. כן. כשמרשמים בקזבלנקה 6,000 איש בחודש, זה 6,000 נפשות או 6,000 בתי על? 6,000 נפשות. אני נותן, תכף אני אראה את המספרים. כשאז זה 2,000 בתים בחודש בישראל זה... לא, אז אני אראה את המספרים, אני תכף אראה את המספרים. אז זה כנראה שהמספרים הם הרבה יותר גדולים ממה שאפשר לצאת. זה לא 2,000 בתים בחודש, זה 2,000 עולים בחודש. הקצב הוא לא הקמת 2,000 בתים בחודש, אוקיי? 2,000 עולים בחודש. הנה המספרים. ספטמבר 1954, באותו חודש, בספטמבר, אושרו 4,000 מועמדים. כלומר, יש אנשים שלא אישרו אותם. למה לא אישרו אותם? זקנים, חולים. אבל אלה שכן אושרו, אושרו 4,000, עולים 2,100. עד סוף 1954, נרשמים בכל חודש 5,000 עד 6,000 איש. כלומר, ספטמבר, אז יש לנו עוד אוקטובר, נובמבר, דצמבר. וכל חודש מכסת העולים היא קצת מעל 2,000. זה גם מרוקו וגם טוניסיה, אוקיי? בתחילת 1955
זה פשוט המספרים שיש, כנראה... לא, זה, יש 68,000 יהודים רשומים. לא יעלו באותה שנה 68,000. כלומר, כבר בינואר, מספר האנשים שרשומים הוא יותר גדול ממה שהסוכנות קבעה שיעלו בו כל אותה שנה. אוקיי? כי המצב כל הזמן הולך ומחמיר, ויש איזו דינמיקה פנימית, השכן שלי עולה וזה עולה וזה עולה, וכל פעם עוד חנות נשרפת ועוד יהודי נרצח, כל הזמן המצב הולך ומחמיר, וזה מספרים, כלומר, עד סוף 1955 עלו רק 31,000, זה לא מתוך ה-68, זה מתוך ה-68 ועוד כל אלה שנרשמו במהלך אותה שנה, אוקיי? כלומר, אנשים בשלב מסוים שנרשמו, הם יודעים שהתור שלהם הוא לעלות עוד שנה וחצי, עוד שנתיים. עכשיו, מי יודע מה יהיה פה עוד שנתיים בכלל? ובעצם, אם תרצו, זה בנוסף לעלייה הסלקטיבית, מדיניות הזאת של הקליטה היא מטילה מגבלות נוספות על העלייה, כן. המדינה בעצם אמרת, שאלו את השגריר והוא אומר לו, הדברים רגועים בעוד 18 שנים ויותר. אבל כשהמדינה רואה שיש כזה גל גדול שפתאום ברגע אחד נשבר כל הקיפאון של יהודי מרוקו ובהמונים רוצים לעלות, אין פה איזושהי הפנמה שמשהו קורה שם שכנראה אולי השגריר לא מבין או... לא, אמרתי, השגריר באמת מגיע וזה, ואחרי זה במשך כל הזמן מתנהל דיון. עכשיו, אני לא נכנס פה לכל הסיפור הזה, אבל מתנהל כל הזמן דיון, ויש אנשים, בדיוק מה שאמרת, יושב אחד, אנחנו נכיר אותו אחרי זה מאוד, כי הוא יהיה נשיא, קוראים לו זלמן שזר, הוא אז ראש מחלקת החינוך בסוכנות, והוא אומר, שמו, אני מכיר את ההיסטוריה הציונית, אתם יודעים מה קורה בציונות תמיד? תמיד היהודים בתפוצות אומרים, אנחנו בסדר, הכל בסדר, לא יקרה לנו כלום, ואנחנו הציונים אומרים להם, אתם לא יודעים מה קורה, האדמה בוערת תחת רגליכם, תבואו, תעזבו הכל. מה קורה עכשיו? הם אומרים, האדמה בוערת תחת רגלינו, ומה אנחנו אומרים להם? תישארו, הכל בסדר, לא יקרה לכם כלום. משהו פה יתהפך, הוא אומר. עכשיו, מצד שני, בא שר האוצר, שהוא גם חבר הנהלת הסוכנות כי הוא ראש מחלקת ההתיישבות. מכירים? אחרי זה יהיה ראש ממשלה, לוי אשכול. הוא אומר, חבר'ה, אתם לא יודעים מה המצב במדינה. אין לנו כסף. בדיוק עכשיו יש שביתה של כל האקדמאים שהם רוצים תוספת שכר. אני לא יכול עכשיו לשבור את התקציב ולהביא המוני עולים. יש אחד שאומר, תשמעו, אתם יודעים מה? יש לי רעיון מצוין. בואו נטיל מיסים על האוכלוסייה כדי להגדיל את העלייה. כאילו, לא, יש אחד שאומר, תשמעו, מה עשינו עם העיראקים? מה עשינו עם העיראקים? הבאנו. הבאנו בלי חשבון, איך? מה? מעברות. הקמנו מעברות, לא שלחנו אותם לפריפריה. הקמנו מעברות ברמת גן, בפתח תקווה, בחיריה, בסקיה. כן, כל אור יהודה הרי זה מעברות של עיראקים. הקמנו מעברות. בואו נקים מעברות. אומרים לו, עזוב, השתגעת? עד שהצלחנו לפרק את המעברות? ותראה איזה יופי, כולם הולכים לגור בנגב, בלחיש, בגליל. מה אתה רוצה עוד פעם, לחזור למעברות? אז לא מקשיבים לו. גם ראש מחלקת העלייה לא מקשיב לו. אתם יודעים מה ראש מחלקת העלייה אומר? הוא אומר, אתם יודעים למה יש עלייה כל כך גדולה? כי טוב להם פה. כי הם לא מגיעים לפחונים. כי הם מגיעים לבית מסודר, אמנם במושב שרשרת, אבל לבית מסודר. אם נשלח אותם לפחונים, הם יפסיקו לבוא. אז זה לא שווה את זה. זה סתם, נפתח פעם אחת ובסוף זה ייפסק. עכשיו, לאט לאט הוא משנה את דעתו. בהמשך הוא רואה שהמצב שם כזה חמור, הוא אומר, אני אומר לכם אפילו לפחונים. עכשיו, הדיון הזה, אתה צודק עלי, הדיון הזה מתווכח. אחד אומר, בואו נטיל מיסים. בואו נטיל מיסים, נגדיל את התקציב ונאפשר לבנות יותר. מה הבעיה? זה אף פעם לא מטריד ממשלות, תמיד... זה ציימה, הממשלה בכל... 1955 בקיץ יש בחירות. מה לא עושים בשנת בחירות? לא מעלים מיסים. אוקיי? לא מטילים מיסים. כלומר, הוא אומר, תשמעו, בוא נסכים כל המפלגות ביחד שכולם בעד הטלת המיסים, שאף אחד לא יוכל לנצל את זה נגד האחר. זה אותו משה קול, אגב, שמנעו, הוא כל הזמן יושב על זה, בואו נכנס. את כל הממשלה ואת כל המפלגות
שכולם יסכימו ביחד שמטילים מיסים ולא מנצלים את זה לבחירות. זה, חבר'ה, זה דיני נפשות, זה עולים. וכל הזמן דוחים לו את הבקשה בעוד חודש, בעוד... ואז, ואז בסוף יש דיון, מישהו מגיש עתירה בכנסת וזה, יש דיון בוועדת הכספים, ואז ראש הממשלה אומר, אתם צודקים, מצח על הטיל מיסים, אבל תשמעו, הבחירות עוד חודשיים. עזבו, בואו אחרי הבחירות. עכשיו, אחרי הבחירות, עוד לפני שמורכבת ממשלה חדשה, רק מושבעת הכנסת החדשה, הכנסת השלישית, עדיין עם הממשלה הישנה, מתקיים דיון ומטילים מיסים. ומישהו כותב לעיתון, אומר, בוא נה, היה כרגע בחירות, אף אחד לא אמר שאתם הולכים להטיל מיסים בשביל לקלוט עלייה מצפון אפריקה. לא הספקתם להרכיב ממשלה חדשה, אתם כבר מטילים מיסים. עכשיו, זה לא יספיק, אנחנו תכף ניגע בזה למה. אבל זה אנשים ערים, יש כל הזמן את הדיון הזה. אבל זה... נורא קל להגיד, אנחנו מסתכלים מבחוץ ורואים את המספרים, הם רואים את המצב הכלכלי קשה בארץ, ולא יודע מה יקרה שם. בינתיים, עוד מצב שם יציב, זה לוקח זמן עד שהסימון נופל. ולכן הם לא משנים את המדיניות, אבל הדיון הזה מתנהל שם. כן. מבחינה כלכלית, יש עליות שכן אמרו עליהם שהם גורמים לצמיחה, בגלל עלייה בברית המועצות. לא, גם זאת גרמה לצמיחה. אבל מה אומר שר האוצר? היא גורמת לצמיחה בגלל שאנחנו מגבילים אותה. בגלל שבאים הצעירים, הבריאים והולכים ישר להתיישבות. אם הרי העלייה הקודמת גרמה לקריסה, אם אנחנו לא נעשה הגבלה, אנחנו נגיע לקריסה. עכשיו, אם מסתכלים על הנתונים הכלכליים של מדינת ישראל, החל מ-1954, מדינת ישראל נמצאת במצב של התאוששות. האבטלה יורדת, התוצר הלאומי הגולמי עולה, הגירעון יורד, המטבע הזר. קיצור, הכלכלה הישראלית הולכת ומתאוששת החל מ-1954. אבל אנשים שנמצאים עכשיו אומרים, למה זה מתאושש? כי הגבלנו את העלייה. אז מה, אתם רוצים עכשיו שנפתח עוד פעם את הדלת? אז עוד פעם נתרסק. אנחנו לא רוצים להתרסק עוד פעם. בנקודת הזמן שהם עומדים, זה השיקולים שלהם. ושוב, בתוך העלייה הזאת, מי שיש לו כסף לעלות, לשלם את ההובלה של המטען שלו, לשלם על הנסיעה שלו, מקודם לראש התור, אבל באמת, אפשר פה להביא, אני אביא פה סיפור אחד. לא, זה לא מאיר נאורי צריך להיות. כן, ספרות יפה לפעמים נותנת לנו רגשות שאנחנו לא רואים במסמכים הרשמיים. ההמתנה בעיירה גרמה לאי נעימויות עם השכנים הערבים, שלא ראו את נושא העלייה בעין יפה. שהייתן הממושכת של משפחות שהיו מוכנות כבר לעלייה, גרמה לכך שהכסף ממכירת רכושן הלך ועזל, כי הרי אנשים אומרים, אני עולה לארץ, אני לא, יש לי טיפה רכוש וזה, מכרתי הכל, ותכף כבר אני עולה את זה, אני לא יכול למכור ביום שאני מקבל אישור עלייה, אין לו מספיק זמן. עכשיו הם מכרו את הרכוש, עכשיו הם צריכים לחיות, הם עזבו את העבודה, צריכים לחיות ממשהו, אוכלים את ה... והוא הולך ונגמר, והתור, חרדתם של הממתינים הייתה פניקרה להם מה שקרה ליהודים אחרים בערים גדולות, שהודיע להם לפתע, פתאום שאין עלייה, וכולם התפזרו, אחרי שקילו את כל רכושם. ישמעו דברי התמרמרות והפחרתה על שמחות רכושם. והוא מביא כמה סיפורים, ההוא מתעצבן וההוא מתעצבן. נמאס לנו להמתין ואנו מתביישים בפני ידידינו הערבים שאינם מסתירים את לאגם כלפינו, רטן אקו יחיא הנגר. כך נמשכו הוויכוחים והלבטים במשך כל השבועות והחודשים שעברו בציפייה להודעה על יציאה מהעיירה. אוקיי, זו עיירה קטנה בשיפולי הרי האטלס. זה ספר, זה רומן, אבל מאוד מאפיין את רוח התקופה. עכשיו, אמרנו, היו בחירות, הטילו מיסים. שוב, המיסים, יש שם מעל 100,000 יהודים בהמתנה, המיסים העלו את כמות העולים מ-36,000 עולים בשנה ל-45,000 עולים בשנה. זה עלייה, אבל זה ודאי לא פותר את הבעיה. אבל דקה אחרי שהטילו את המיסים האלה, והממשלה שינתה את התוכנית, קורה משהו. מה קורה? מלחמה עם סיני. לא בדיוק המלחמה, אלא... הקדמה למלחמה. ההקדמה למלחמת סיני נקרא עסקת הנשק הצ'כית. דבר ראשון, באמת במרוקו העניינים מתקדמים מאוד מהר. היו הפגנות מאוד קשות של הלאומנים המרוקאים. הם ביקשו שיחזירו את הסולטן ממדגסקר. הנציב הצרפתי מתפטר, הכל זה. אין להם עם מי לדבר בכלל, הם לא יכולים לנהל מסע ומתן, כי כל המפלגות המרוקאיות אומרות להם, עד שאתם לא מחזירים את הסולטן, אל דברו איתנו בכלל. והצרפתים נכנעים ומחזירים את הסולטן, ומשם הכל מתקדם מאוד מהר, ותוך כמה שבועות יש דיונים, ובסוף המרוקאים אומרים, שמו, זה... אין פה מה לדבר, אנחנו רוצים עצמאות. לא אוטונומיה, לא זה, עצמאות.
והצרפתים שמבינים שהם משלמים מחיר מאוד כבד, אומרים אין בעיה, אנחנו עוזבים, יהיה לכם עצמאות. וזה קורה במפתיע תוך כמה שבועות. והתנועה הלאומית של עצמאות מרוקו אומרת, אנחנו נתנגד לעלייה, העלייה פוגעת בעולם הערבי, יהודי מרוקו הם בנים שלנו, הם חלק מהאומה שלנו, וכשהם נוסעים לישראל, הם מצטרפים למתקפה של ישראל נגד העולם הערבי, ואנחנו נתנגד לעלייה. כלומר, זה לא סוד שמרוקו העצמאית לא תתלהב נורא מעלייה חופשית של יהודים. אבל באותו זמן ממשלת ישראל מוטרדת משאלה אחרת, עסקת הנשק הצ'כית. נאסר, מנהיג קריזמטי במצרים, מכל מיני סיבות, פונה לכיוון ברית המועצות וחותם עסקת נשק ענקית, במילים שלא היינו קוראים לה עסקת שוברת שוויון. כלומר, מה שקורה, שבעקבות העסקה הזאת, זה אמנם הנשק מגיע מצ'כוסלובקיה, אבל זה כמובן מגיע באישור של ברית המועצות, המצרים מקבלים מטוסי סילון. לישראל אין עדיין באותה תקופה מטוסי סילון. זה פשוט כאילו דור שלישי, מבחינת הפער בין מטוסי בוכנה, פייפרים, והמהירות הצעה שלהם למטוסי סילון. אין לישראל עדיין מטוסי סילון. המצרים, כן, התפארת ישראל, זה הכוח האווירי שלה, המצרים עוברים את ישראל באיכות המטוסים. כמובן, כמות אדירה של נשק יבשתי נתפס כדבר מאוד מאוד מאיים על ישראל. ובאותו זמן אומרים, תשמעו, גם נורא והיום במרוקו וצריך להביא את יהודי מרוקו. עכשיו, אתם מבינים שמדובר פה בשני איומים בו זמנית, זה קורה באותו זמן. ממשלת ישראל צריכה להחליט, אנחנו מפנים את התקציב הקטן שיש לנו לקנות נשק, או שאנחנו מפנים את התקציב שלנו להגביר את העלייה, כי במרוקו המצב קשה. מתנהל דיון מאוד קריטי בממשלה. אומרת גולדה מאיר, שלימים יאשימו אותה במה? בהם לא נחמדים. כן, זה, כשמישהו מדבר גולדה מאיר והמזרחים, זה ישר עולה. גולדה מאיר אמרה לפנתרים שהם לא נחמדים. מי שעוקב אחרי גולדה מאיר לאורך שנים, אז זו תמונה מאוד מעוותת. דווקא, אני אומר, היא אחת מחברות הממשלה שיש לה הכי הרבה אמפתיה, אם תרצו, לעלייה של יהודים מצפון אפריקה, והיא אומרת, עליית יהודי מרוקו אינה נותנת לי מנוח. מה אני אישית אעשה אחרי שתיסגר עלייה ממרוקו ומתוניס, ותהיה לי הרגשה שיכולתי לעשות ולא עשיתי. אינני יכולה להרים את ידי על מנת להשאיר את היהודים שם. היא אומרת, אם צריך להכריע אם להביא אותם או לא להביא אותם, אני מכריע להביא אותם. לא משנה שכרגע אין לנו כסף לנשק. אני לא יכולה לדמיין מה יקרה שאני יודע שבגללים נשארו שם, כי אני הצבעתי לא להביא אותם. היא באותה תקופה מאוד בכירה, היא עברה מתפקיד שרת העבודה לתפקיד שרת החוץ. למה עברה לתפקיד שרת החוץ? כי בן גוריון זרק את משה שרת. משה שרת היה שר החוץ במשך שנים, הוא היה אפילו ראש ממשלה. בן גוריון מתקדם לכיוון מלחמה עם מצרים, מושך אותו באף, או יחד איתו, מתואם איתו, הרמטכ"ל שלו, משה דיין, ושרת הוא שלום עכשיו. הוא פתרונות דיפלומטיים וזה, אז בן גוריון זורק אותו, פשוט זורק אותו מהממשלה. גולדה מאוד בראש של בן גוריון, היא הופכת להיות שרת החוץ במקום שרת. ותפקיד בכיר. אבל בן גוריון אומר ככה, תשמעו. צפויה סכנה ליישוב היהודי בארץ, צפויה סכנה ליהדות מרוקו להיסגר. עכשיו זה נכון, ברגע שתיסגר העלייה, פירושה של דבר הפסקת בניין הארץ. ואומר, אם אילולי מצב הביטחון, כאילו אם לא היה סכנה למלחמה עם מצרים, היינו לוקחים את הריזיקה למשבר כמו לפני 7 שנים. אבל יש סכנה. יש סכנה למלחמה. ואומר, אני לא מוכן לקחת את הסיכון שתהיה מלחמה, שיהיו פה 200,000 מגויסים. הוא לא חושב על מלחמה של 5 ימים כמו שהיה בסוף. הוא חושב על מלחמה של 4-5 חודשים, כמו מלחמת העצמאות. ואומר, מלחמה עם המון אנשים במעברות, אי אפשר. ובעצם הוא מכריע שמדינת ישראל לא מגבירה את העלייה ממרוקו.
ואז העניינים, אם תרצו, מתגלגלים כמעט... זה כמעט היה ברור שזה מה שיקרה. מרוקו מקבלת את העצמאות. סמכות הנפקת הדרכונים עוברת מהשלטונות הצרפתים. שלטונות הצרפתים, זה לא שכל יהודי מרוקאי היה מהכפר, היה מגיע למשרד הפנים הצרפתי, מצטלם תמונת דרכון, חותם, ממלא תפסים, מקבל דרכון אישי. זה לא הלך ככה. הסוכנות הייתה באה עם רשימה של 400 אנשים למשרד הפנים הצרפתי. משרד הפנים הצרפתי היה נותן על הרשימה הזאת חותמת. כשהם היו באים לאונייה, הרשימה הזאת היא הייתה בעצם הדרכון שלהם. לא היה להם דרכון אישי. ועכשיו, זהו, צרפת הולכת, מרוקו עצמאית, זה תהליך, בהתחלה מכריזים על עצמאות, אבל עדיין משרד הפנים הוא בידי הצרפתים, ולאט לאט המרוקאים מקבלים את הסמכות להנפקת דרכונים, בא איש הסוכנות למשרד שהוא רגיל לבוא אליו, עם הרשימה הזאת, מה אומר לו הפקיד החדש? לא חותם. לא חותם. אין להם דרכונים בעצם, אוקיי? עכשיו, באותו זמן יש עדיין מספיק אנשים שכבר יש להם את הדרכונים חתומים ואפשר לעלות אותם, אבל בזה הרגע בעצם העלייה הלגלית נפסקת, ובשלב מסוים המרוקאים יגידו, חבר'ה, גם האלה שיש להם דרכונים חתומים, גם כאלה שיש להם אישור, הם לא מעלים יותר. כל המשרדים של הסוכנות מפרקים אותם. אסור לפעול, אסור לכם לפעול, אתם... אין לכם ויזה להישאר פה, אתם נציגים של מדינה זרה שעושה פה בלגן, תעופו מפה. ובאותו זמן, יש שם, זוכרים את התור הגדול? הוא לא נפסק. יש שם 100,000 איש שנמצאים בתור הזה, במקומות שונים בתור. חלק רק נרשמו, חלק נרשמו ועבדו בדיקה רפואית, חלק נרשמו ועברו בדיקה רפואית ואושרו לעלייה. 50,000 כבר עברו את כל התהליך, מחכים בתור. עכשיו, כל הזמן הגדילו את העלייה. אמרתי שבהתחלה היה 2,000, ואחרי זה היה 2,500, אחרי זה היה 3,000, 3,500, אבל התור היה עדיין ענק. וממשלת מרוקו פשוט סוגרת את הדלת, נשארים שם 100,000 יהודים בתור לעלייה. אוקיי? כמו שאמרתי, 50,000 מתוכם עברו את כל התהליכים. עכשיו, מדינת ישראל, שמבינה שהיא פישלה, מסי עושה את זה טיפה קודם, עושה משהו כמעט הפוך, מביאה חיילים, או לצורך העניין, סוכני מוסד, שיקימו ארגון במרוקו. מה התפקיד של הארגון? יש לו שני תפקידים. האחד שלא נעשה בו אף פעם שימוש, הגנה עצמית. כלומר, הם חשבו, מה יקרה פה עכשיו? פרהוד, זוכרים את הפרהוד? בעיראק? פוגרומים? לא קרה. אבל מכינים וזה, עכשיו, מי הסוכני מוסד הם לא החיילים, הם מארגנים, מי החיילים? לא. תושבי המקום. צעירים, יהודים, מרוקאים, בתנועות נוער, הם עוברים אימונים על ידי אותם סוכנים, והם מוכנים והם מוגרים נשק למקרה שיהיה התקפה על היהודים. במקביל, הם מקימים גם אפיק שבו אפשר יהיה להוציא את היהודים. איך אפשר יהיה להוציא את היהודים? מה? יש כמה דרכים. אחד, להדפיס דרכונים. זה נכון, תמיד... איך? להדפיס דרכונים. מזויפים כמובן. הם מקימים בית דפוס, יש שם מישהו שמקבל דרכון מרוקאי מקורי, מצייר, זה וזה, והם מדפיסים כאלה דרכונים. בכמות מוגבלת, אבל הם מדפיסים דרכונים. רשמיים, מזייפים תעודות. עוד אופציה אחרת, אולי תסגרי את הדלת. עוד אופציה אחרת, זה יש במרוקו עצמה שתי ערים, שנמצאות תחת שלטון ספרד. סיוטה ומליה. וזה כאילו ספרד בתוך מרוקו, אז הם פשוט מבריחים אנשים לתוך הערים האלה ומשם יכולים לצאת. ועוד אופציה, לקחת פשוט אוניות קטנות שפשוט יחנו על חוף, לא בנמל מסודר, ואנשים יעלו עליהם ויפליגו, יחצו את הים התיכון, בדרך כלל לגיברלטר, שזה מקום קרוב. אנחנו מכירים אונייה אחת
מפורסמת, אוניית אגוז, כי היא טבעה. אוקיי? אבל זה היה בהפלגה ה-13 שלה, היא עברה 12 פעמים, בסדר גמור, כל פעם זה. עכשיו, כמה יהודים מצליחים להוציא ככה בשנה? 1,800, 2,000 בשנה. אוקיי? כלומר, בעצם, ממדי העלייה המחתרתית הם שוליים. ממש, כאילו מצליחים להוציא בשנה מה שהצליחו להוציא פעם בחודש, כשהיה עלייה לגלית, אבל יש בזה אמירה מאוד משמעותית, לא ברמה של המספרים. יש לזה אמירה מאוד משמעותית ברמה הסמלית. מדינת ישראל עשתה טעות, והיא עכשיו משקיעה, מדובר פה הרבה כסף גם, משחדים אנשים, מכניסים, מדובר בסיכון חיים של אזרחים ישראלים, שמסכנים את החיים שלהם לא בשביל אזרחים ישראלים, הרי יהודי מרוקו, הם לא אזרחים ישראלים, אין, לא ספק שמדובר פה באיזושהי צורה של הבעת סולידריות, שכהיסטוריונים אפשר להגיד, זה היה... מעט מדי. מעט מדי ומאוחר מדי, אוקיי? בזור, באותה שנה שמרוקו קיבלה עצמאות גם פרצה מלחמה עם מצרים. נכון. אז זה אומר, קיים להם שני... אתגרים באותה שנה, נכון, נכון. מלחמה הייתה קצרה, כי עשו את המסכמים, אבל... נכון. לא, אין ספק שזה דילמה אמיתית. רק בסרטים מצוירים יש טובים ורעים. פה הדילמה היא דילמה אמיתית. הם באמת, יש להם שני אתגרים, וההכרעה שהם קיבלו, אנחנו עוסקים בקורס שנקרא מדיניות העלייה. אם היינו מעבירים קורס על מלחמות ישראל, ומראים שמדינת ישראל, במקום לקנות נשק ולהתכונן למלחמה, העלתה עולים, בסדר, אז היה תמונה אחרת, אבל זה הסיפור. עכשיו, חבר'ה, אתם יודעים מה קרה אחרי שנסגרה העלייה? אמר בן גוריון, סגירת העלייה זה היום ונורא, זה אפילו יותר גרוע מעסקת הנשק. למה? לא כך הטריד אותו מה קורה ליהודי מרוקו. כי בלי עלייה, אין התיישבות. כן, בלי עלייה אין התיישבות, ובן גוריון מאוד הטריד אותו התיישבות. עכשיו, זה, בישיבות אחרות הוא אמר יותר גרוע שהעסקת הנשק מאשר שתעצר העלייה, אבל זה נטייה כזאת, זה נורא, והיום שאין עלייה, בלי עלייה אין התיישבות. זה לא, אוי, מסכנים היהודים נתקעו שם. זה שוב, אם אתה אומר בלי עלייה אין התיישבות, מה מטריד אותך, הצלה או בניין? בניין. בניין מטריד אותך, ולא ההצלה של היהודים. ומה קרה לכל היהודים? מה קרה להם בסוף? עלו, נכון? למה הם עלו? כי אחרי 5 שנים, אני לא מביא אותם פה, בוא רגע את זה. אלתרמן, שיש לו את זה, היה מאוד ביקורתי כל השנים על המדיניות כלפי יהודי צפון אפריקה. מאוד מפורסם שיר שבו הוא ממש מבקר חריפות מדיניות העלייה הסלקטיבית, שנקרא ריצתו של העולה דנינו. שבו הוא מביא כתבה מעיתון על איזה דוד דנינו אחד שמגיע לפני ועדה, וכתוב שם שהוא קצת צולע והוא רוצה להתקבל לעלייה, אז הוא קופץ וקופץ. השיר ידוע, אני אשמיע לכם פה, וזה נקרא ריצתו של דנינו, והוא אומר לו, רוץ עבדי, כי שיבת ציון, הוא מנסה להוכיח כמה שהוא בריא, באמת הוא מאושר לעלייה. השיר הזה פחות מפורסם, ובו אלתרמן יורד על מדינת ישראל, שמחליטה כשצריך לייבא נשק לעצור את העלייה. אמרה שעת החירום, אמת, שבעת הנשק. כך לתקופה הזאת של משבר קניית הנשק קראו שעת חירום. אמרה שעת החירום, אמת, שבעת הנשק, דוחה הכל. לרכש, מהרכש נשק, דין קדימה עליון. אבל האם הקרבנו לרכישת האשת ראש סעיפים אחד מייבו עשרות מיליון? או ישראל את חוד החרב הנרכשת תוקד קודם כל בלב שיבת ציון. אמרה שעת החירום, היד המשתלחת לחסום דרכי נרדף וגזר דינו לחתום, ודאי אינה עושה את זאת מגודש נחת. ובכל זאת היא עושה דבר שגם לאום, הבא עד לחם צר, הבא עד מים לחץ, לא יעשה אותו גלוי ולאור היום. הוא אומר, תשמעו, כמה אפשר לקצץ במדינה כדי לקנות נשק? מה אנחנו מקצצים? בעלייה. במקום לקצץ ביבוא, במקום לזה, לא מקצצים בעלייה. זו אמירה בהחלט מאוד ביקורתית. מה קרה בסוף?
חמש שנים יהודי מרוקו חיו תחת המצב הזה, ולאט לאט הטבעת הלכה והתהדקה. כלומר, היה בהתחלה, אמרנו, מרוקו אומרת, אנחנו לא מאשרים פעילות הסוכנות, לא מאשרים דרכונים קולקטיביים, יהודי רוצה לעלות, שיבוא, יגיש בקשה במשרד הפנים, כמו שכל מכם עשה או יעשה, אני מניח, אי פעם בחייו, בקשה לדרכון, נכון? יש מישהו שיצא לו? לא צריכים הסוכנות שתגיש בשבילכם בקשה לדרכון, נכון? במדינת ישראל, לא במרוקו. דרכון אינדיבידואלי. אתה מגיש, אחרי כמה זמן נותנים לך אישור ואתה מקבל דרכון. אז גם מרוקו, המרוקו אמרה, אנחנו לא מפלים אף אחד. כל מי שרוצה להגיש בקשה אינדיבידואלית לדרכון שיקבל, אנחנו לא מרשים שיש פה איזה ארגון חיצוני שמארגן פה דרכונים קולקטיביים לאנשים שלא יודעים מה עושים איתם. אבל הם לא קיבלו. אז בהתחלה קיבלו 2,000, ואחרי זה קיבלו 1,000, ואחרי זה ב-1958 בודדים מאלה שהגישו בקשה אינדיבידואלית לדרכון, קיבלו אותה. ובעצם השער נסגר. ופעילות המחתרת הלכה והתגברה, ומדינת ישראל גייסה את העולם כולו כדי להפעיל לחץ על מרוקו. אנחנו נעסוק על זה בהמשך, גם בכל הסיפור הזה של המוסד, כי הסיפור הזה שבו מדינת ישראל שולחת צבא או יחידת ביטחון כדי להוציא יהודים מארץ אחרת, יחזור על עצמו עוד כמה פעמים. אחת הפעמים המפורסמות, מבצע שלמה, לא מבצע אנטבה. מבצע אנטבה זה להוציא ישראלים, בני הזה. מבצע שלמה, מדינת ישראל שולחת את הצבא, ועוד לפני כן במבצע משה, כן, את המוסד, כדי להוציא יהודים. כלומר, זה לא משהו... מה עם הסוריה וכל... זה לא כזה בולט, כמו מבצע שלמה זה הכי בולט. וגם לפני כן במבצע משה, השייטת מוציאה יהודים מחופי סודן. כן. אבל בכל מקרה, גם המוסד, הפעילות של המוסד במרוקו, אחד הסיפורים האלה, ואגב, בספר של איסר הראל הוא מדבר על זה הרבה, כי באופן יחסי זה אחת מפעילות של המוסד שאפשר לדבר עליו. חלק גדול מה שהם עשו, הם לא יכלו לדבר עליו, על זה הם יכלו לדבר. עכשיו, לחץ בינלאומי, זה בסופו של דבר, ממשלת מרוקו, אחרי התביעה של אגוז, מבינה שהיא עומדת בפני מצב מאוד קשה. המלך, הסולטן, מוחמד בן יוסף, שיקרא המלך מוחמד ה-50, מת. הוא עולה במקומו, הבן שלו, חסן השני. חסן השני הוא לא הומניסט כל כך גדול, אבל מאוד אוהב כסף. ומדינת ישראל בעצם משחדת את ממשלת מרוקו במיליונים. קיצור, בסוף זה לא השתלם. למי? למדינת ישראל. זה לא השתלם? לא לשחד, כל המדיניות. כן, בסדר. ממשלת ישראל משחדת ממשלת מרוקו במיליונים, וממשלת מרוקו אומרת אין בעיה, אבל אנחנו לא מרשים פה פעילות של הסוכנות, תקימו ארגון אחר, ושהם יוצאים... לא, בלי רכוש, הם יוצאים למקום שהוא לא ישראל. לא אכפת לנו לאן, אבל אסור לנו להגיע, אסור לדבר על זה. כן, זה קרה שבעיראק דיברנו על זה, כאילו אסור היה להגיד שהם יוצאים לישראל, ואסור לדבר על זה. כי מדברו על זה שמלא מרוקאים באים ואנחנו זה, אז נאצר יתעורר ויגיד למרוקו תפסיקו לעצור. תשמרו את זה בשקט, ובעצם זה מה שקרה שב-1961 ממשלת מרוקו אפשרה לכל היהודים שרוצים לצאת, בלי לדבר על זה. לא דרך, לא פעילות של הסוכנות ולא ישירות לישראל, ובעצם כל מי שרצה לצאת יצא. וחלק גדול מהעלייה מצפון אפריקה היא באמת מהשנים האלה, מ-61 עד 64, מבצע יכין, כן. עכשיו זה קורה בגלל ש, כן, יש לנו עלייה לגלית תחת השלטון הצרפתי, עלייה מחתרתית בין 1956 ל-1961, ועלייה חצי לגלית. כלומר, תחת השלטון המרוקאי, אבל המרוקאים לא עוצרים אותה. מה קרה בדור 61? אני אומר, במרוקו מופעל אליהם לחץ בינלאומי כבד, במיוחד אחרי התביעה של אגוז, ולחץ אמריקאי, והצעות ישראליות לשוחד מאוד נדיב. וכל הדברים האלה מתחברים ביחד, שהם אומרים, בואו, חבל לנו לעמוד מול לחץ דיפלומטי כזה, ואנחנו לא רוצים לשמור פה אנשים שלא רוצים להיות פה, והם בסוף משחררים את הזה, בתנאי שבאמת לא יהיה פה רעש. השתנה משהו באזור 61? אני אומר, המלך מת. מתי? אבל... לא, ממש אז. המלך מדבר על זה, לא ידעתי, הוא כאילו אומר, לא ידעתי שלא נותנים ליהודים לצאת, הוא בא לראש הממשלה שלו, הוא מת,
הבן שלו, חסן השני, שכבר ככה היה למוסד קשרים איתו, באמת סביב שוחד וכל מיני דברים כאלה, מאפשר את היציאה הזאת. כמה מילים על פיזור האוכלוסייה. מדיניות באמת שמוכוונת בעיקר בשנים האלה, 1954-1956, מה אומר מילים של השותף של יוסף טל בראש מחלקת הקליטה, אומר סגרנו את הרצועה נהריה גדרה. בשבילם התקנו את הרכבת או אווירון, קזבלנקה, מושב או אזור פיתוח. אני רואה, אמרתי לכם את זה פעם, כתבתי איזה מאמר, זה הכותרת של המאמר, רכבת מקזבלנקה למושב אזור פיתוח, ותרגמתי את זה לאנגלית, אז באנגלית זה נשמע יותר טוב, זה נקרא The Casablanca Express. אוקיי, זה בעצם אומר, אין תחנות מעבר, אין שער עלייה, אין מעברה, ישר, עכשיו שוב, יש תחנה בדרך במרסיי, בצרפת, אבל אין, הם מגיעים באותו יום, ולכן הרבה מאוד אנשים מתארים, הביאו אותנו בלילה ולא ראינו כלום וזה, כי באותו יום, עד שיורדים מהאונייה ופה ושם וזה, בסוף שמגיעים למושב בנגב, זה לילה. עכשיו, היו כל מיני הסברים שניתנו למה דווקא יהודי צפון אפריקה התאימו לעיירות פיתוח, או לפריפריה בכלל, למושבים. אחד אמר, תשמעו, הם יושבי הרי האטלס, דיברנו, הזכרנו כבר את יהודה גרינקר, הם חומר אנושי טוב, הם מתאימים להתיישבות, הם יודעים את המלאכה, הם באו מהכפרים, כי היה שם אחוז מסוים של יהודים כפרים. מי שזוכר שדיברנו בתחילת הסמסטר שעבר על עליית התימנים, עליית יבניאלי, הפועלים הטבעיים, קצת מרוח הדברים האלה נמצאת גם בתפיסה, בוא נשלח אותם לכל התענכים, זה מושבים כאלה, נשלח אותם, הם מתאימים לכפרים. יש גם הסבר אחר שמסביר בדיוק הפוך. המחלקת הקליטה מדווחת לקונגרס הציוני, למה שלחו את יהודי צפון אפריקה לפריפריה, ואומרים, תשמעו, הם שם בצפון אפריקה, הם חיו מרוכלות. כלומר, מקצועות, מה זה רוכלות? מסחר, מבית לבית. לבית, את מי זה מאפיין? זה מקצוע יהודי בזוי. נכון, גם היהודי המזרח אירופאי הוא רוכל בזוי, והציונות היא רוצה להשתחרר מזה, נכון? וחלק מהמהפכה הציונית זה לקחת את הרוכל המסכן המאפן הזה, ולהפוך אותו ל... גיבור, שרירים, חקלאי ומחובר לאדמה. אז אומרים, זהו, עכשיו אם נשלח אותם לפריפריה, הם לא יכולים להיות רוכלים. מה, במושב, כמה בתים כבר יש, הם יכולים למכור שם מבית לבית. ולכן, אם תרצו, התיאור הראשון אומר, למה שלחנו את המרוקאים לפריפריה? כי הם כפריים. והתיאור השני אומר, למה שלחנו את המרוקאים לפריפריה? כי הם עירוניים, כדי להפוך אותם לכפריים. והייצוג של עולי צפון אפריקה בפריפריה הוא מאוד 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 גדול, הוא בלתי פרופורציונלי שלהם יחסית לייצוג של שלהם באוכלוסייה. זה נתונים 1961, אז נעשה מפקד אוכלוסייה הראשון המסודר בארץ. יהודי צפון אפריקה הם 13% מהאוכלוסייה, הם 30% ממחוז צפון ו-40% ממחוז דרום. מה? אוקיי, חצי מתוכם גרים בפריפריה, אנחנו משווים לכל קבוצה אחרת, רומנים, עיראקים, אחוזים הם אחרים לחלוטין. איך עשו את זה? כבר בחוץ לארץ מודיעים לו שהוא הולך להתיישבות, ושם הוא אומר, מה שאתם קובעים אני רוצה, כי הוא רוצה לעלות. את זה הראיתי לכם כבר, את המסמך של ההתחייבות, ואומר אותו גיורא יוספטל, אין לנו רושם כי האיש הממוצע יודע מה עושים היהודים, הוא עולה לאונייה, נותנים לו פתק, הוא יורד באונייה, מחכה לאוטובוס. הוא לא יכול לברוח מהמנגנון האדמיניסטרטיבי של פתקים והוראות, וביום אחד הוא מוצא בית, רהיטים וכלי בישול, ואחרי כמה חודשים הוא שואל, איך באתי למדבר הזה? כלומר, זה כל כך מהר, שבעצם אין אפשרות לצאת אפילו לרגע. רק בדרך זאת נוכל לעשות התיישבות, לפי היכולת הכספית שלנו, לא לפי הדרישות שלהם. גם העולים הרגישו שעושים עליהם בעצם סוג של מניפולציה, אוקיי? אומרים, אנחנו רוצים לבוא לפה, אמרנו, שלחו אותנו לירוחם, בעלי אמר זה רחוק, אמרו, לא, זה מאוד קרוב, נוסעים, הילדים יכולים לנסוע באופניים לבאר שבע. מירוחם. לא, מירוחם לבאר שבע באופניים, הילדים. עוד סיפור גם כן מספרות יפה,
נסענו, חלפנו על פני ערים מוארות, הלכו ותמו, אורותיהם נתמלאו והלכו, הם נשלחים למושב בחבל לכיש. השדות פתוחים נתרבו, יללות התנים הכריזו את יושבי המשאית, לאחר 4 שעות נסיעה פנה החבל לדרך עפר, אפלה, שער ברזל, יישוב קודר. העולים נושאים את מזוודותיהם במבע של השתוממות. קפו בפי המילים, הביטו אלה באלה וביקשו פשר לאשר הפתיעם. מדוע זה פסחו על הערים הגדולות והיישובים הפורחים? מה טבעו של מקום נידח זה? צריפים מוארי פתיליות, פנסי רחוב עמומי אורות, גנרטור שטרטר בליבו של הכפר, גדר תיל, לילות עני, מחשך סביב, אמי בכתה למרגלות צריף מגורנו. אחד מיני ימים ולילות רבים של דמעות. פה זה מפה, לאן העולים האלה נשלחים, כלומר כל המושבים שהם הקימו או המושבים שהיו ריקים והם נשלחו אליהם. אתם רואים את הצבעים במפה? מה בולט במפה? הדרום. הדרום? הנה יש גם בצפון, יש פה, אתם רואים, זה התענכים, מה בולט? זה בולט. מה שנותנים להם אותו. מה בולט? שהם לא בתוך... שהם לא במרכז. כל רצועת החוף יש, אתם יודעים, יש פה כמה דברים קרובים לגבול, מי שמכיר את כפר הריף, יד רמב״ם, יש פה את מושב מגדים וזה, אבל באופן עקרוני כמעט ולא נשלחים יהודי צפון אפריקה לכל הרצועה שבה גרה כמעט כל אוכלוסיית מדינת ישראל. הם הגיעו לשם לאט לאט. כן ולא, אלה המקומות שלהם הם נשלחים, ובאמת הייצוג פה של הפריפריה הוא מאוד משמעותי.